אני רחלי אסטיקנג'י, לפני 3 חודשים הייתי רחלי ג'רבי. לפני 6 שנים בערך אבא שלי הובחן כחולה כליות והתחיל לעשות טיפולי דיאליזות. הוא סבל המון שנים, היה מחובר למכונה וסובל ממש, אבל תמיד היה לו ככה שמחת חיים, והוא תמיד ניסה להילחם בכל המחלות והקשיים שהיה לו. אחרי שהוא סבל במשך כל כך הרבה שנים, סוף סוף הגיע לנו סוג של ישועה והגיעה תורמת שרצתה לתרום לו כליה, ואז בעצם הוא יוכל לחזור לחיים רגילים, לתפקד. ברוך השם, הוא עבר את השתלת כליה בהצלחה, וכל כך שמחנו, היינו שמחים ומאושרים, ובדיוק התחילה הקורונה. חודש לפני החתונה שלי, אני הייתי חיובית לקורונה. איך שיצאתי מהבידוד, אבא שלי התחיל להיות לו תסמינים, וישר לקחנו אותו לעשות את הבדיקה, והוא יצא כחיובי. כביכול אני זאתי שהדבקתי אותו. שבוע לפני החתונה שלי, הוא נכנס, בגלל שהוא במצב סיכון, אז הוא נכנס ישר לבית חולים. ב3 ימים הראשונים הוא היה בסדר גמור, ואז לאט לאט המצב ידרדר. שבוע לפני החתונה, שבוע וחצי לפני החתונה, הוא נכנס לטיפול נמרץ, ולא יכולנו לדבר איתו, לתקשר איתו. אני הייתי שבועיים לפני חתונה, וכל ההתרגשות והלחץ והכל. ואז הוא פשוט מצב רק הלך והידרדר. 3 ימים לפני החתונה הרדימו אותו, וחצי שעה לפני החופה הוא נפטר. לפני החופה שלי זה פשוט היה קשה. מיד אחרי החופה ב8 בערב כל המשפחה שלי התנדפו מהעולם. זה היה פשוט קשה כל כך לאבד אבא כל כך יקר וחשוב תוך שבועיים, בלי הזכות להיפרד, בלי הזכות להגיד לו להתראות, בלי הזכות להודות לו. ועוד לי זה היה נורא קשה, כי אני כביכול הדבקתי אותו והוא נפטר ביום של החתונה שלי. אז זה היה קושי מטורף. עכשיו ההתמודדות היא לא פשוטה, גם בעיקר מבחינה, כל הבחינות. מבחינה כלכלית היא מאוד מאוד לא פשוטה. אבא שלי היה חובות מאוד גדולים, הוא לא כל כך יכל לעבוד, ובתקופה שהוא היה חולה, זו התקופה מאוד מאוד ארוכה, נשאר הרבה הרבה חובות. וגם הבית של ההורים שלי ואחים שלי וכולם, כאילו גרים בו, זה דמי מפתח, ואמא שלי צריכה לפנות את הבית שלה. יש לה עוד המון המון חובות, וכאילו אם אפשר עזרה בשכירות או כל משהו שאפשר לעזור, להיות קצת בשלווה, כל עזרה אפשרית. תודה רבה לכם ולכולם.